לפני סיום, כמה מילים על הכנר פליקס מזרחי שהלך לעולמו והוא בן 93. מזרחי, יליד מצרים, מענקי המוזיקה הערבית בישראל, עלה לארץ בגיל 22. תחילה ניגן במועדונים ביפו ובשכונת התקווה, וגם השירות בצהל לא מנע ממנו להתחמק משמירות וללכת לנגן. במשך 30 שנה הוא היה מכוכבי תזמורת כל ישראל בערבית, שם שיתף פעולה עם זוזו מוסה, עד לסגירת התזמורת בשנות ה-90. אז כדי להתפרנס, ניגן עבור כוכבי הזמר הים תיכוני של התקופה, חיים משה, אייל גולן ואחרים. הכנר ונגן אהוד, יאיר דלל, אמר להארץ, הוא היה המואיקני האחרון, זה זהב טהור, יהלומים, אנשים שחיו את המוזיקה הזו בזמן אמת. יהי זכרו ברוך.